גיא סלע. גיא סלע. גיא סלע. גיא סלע. קוסם ואומן חושים מצליח. דופק עונה להגדרה הבטחה. תאמינו לי, אני פשוט הייתי בהלם. 1, 2, 3, 46! יש רייס. יש. ענבר, פתחתי לך את הטלפון. 3. איך זה קרה, אחי? אבל רגע, אבל איך זה קרה? כל שאלה. איך עשית את זה? אומרים משה? אתה אומר את השם של הנשיקה הראשונה שלך. 1, 2, 3. שאני לא מאמין, תשמע, אתה מטורף. אחי, איך... זה 2. איך ידעת? לא נכון. איך עשית את זה? הבוקים.